לא מוזכרת. כנראה, אבל אני לא יודע. יכול להיות, מה כתוב? איזה מעבדה? כן? כתוב הארץ? יש לו דרך המעבדה. מי נותן הכשר על זה? הרב גדעון ומשה? כתוב דרך המעבדה? אם כתוב, כתוב. אני לא ידעתי, אבל אני רוצה לדעת. אני אפרסם את זה גם. אתה יכול לסמוך על זה. אם כתוב, אתה יכול לסמוך. רק אני הבאתי שבע חברות, אפילו שלא כתוב, שיש להם אישור מבחוץ, במסמכים. לא מודפס על כל שקית, מבין? אם מודפס על כל שקית, אתה יכול להיות רגוע. זה מספיק. בסדר? יש לי, תודה. טוב, ובכן, אנחנו נלמד היום הלכות הטמנה. עם כל מקווה שנספיק היום את העניין הזה. בשיעור הקודם דיברנו על הלכות שהייה וחזרה. שהייה וחזרה, פירוש הדבר, מתי מותר להניח תבשיל על גבי אש גלויה או לא גלויה, ומתי אסור. זה עניין אחד, ופחות או יותר מצינו אותו. היום נלמד עניין של איסור הטמנה. ובכן, הגמרא במסכת שבת, נתחיל הקטע הראשון, הגמרא במסכת שבת אומרת, אמר רבא, מפני מה אמרו, אין טומנין בדבר שאינו מוסיף הבל משחשיכה, זרע שמא ירתיח. אמר לי, אביי, יחי, בין השמשות, למי נגזר? אמר לי, סתם גדרות רותחות הן. ואמר רבא, מפני מה אמרו אין טומנים בדבר המוסיף הבל ואפילו מבעוד יום, זה רע שם היתמין ברמץ שיש בה גחלת. אמר לה אביי ויתמין, אמר לו זה רע שם היחטא בגחלים. פירוש הדבר כך. בעניין איסור התמנה ישנם שתי גזרות. גזרה אחת מדברת על האיסור להתמין בערב שבת, והגזירה השנייה מדברת על האיסור להטמין בשבת עצמה. בערב שבת, כל האיסור להטמין לא נאמר, אלא בדבר שמוסיף הבל. מה זה דבר שמוסיף הבל? ניקח למשל דוגמה, כל דבר שיש לו אנרגיה עצמית, שהוא מוסיף והולך. כמו למשל, גחלים זה דבר שמוסיף הבל. בגמרא משנה שמביאה כל מיני דברים, פסולת של זיתים ודברים כאלה, זה דברים שמוסיפים הבל. היום בדרך כלל כל דבר הוא לא נקרא, הוא נקרא דבר שאינו מוסיף הבל. רק אם יש לו חום מעצמו שהוא נותן, מוסיף אנרגיה. אבל הדבר היחיד שיש לנו מוסיף הבל היום זה פלטה, להבה של גז שעליה יש את הפלטה של הנחושת, ויוצא בדברים הללו. אפילו תרמוס לא נקרא מוסיף הבל. תרמוס נקרא שומר על המצב, והוא פוחת והולך. ההגדרה של מוסיף הבל, שהוא לא פוחת והולך, אלא עד הרבה הוא מוסיף והולך. כמו גחלים וכדומה. אז חכמים גזרו שאסור להטמין בדבר המוסיף הבל בערב שבת. כמו למשל פסולת של זיתים. חכמים גם גזרו שבשבת עצמה אסור להטמין אפילו בדבר שאינו מוסיף הבל. בערב שבת בדבר שאינו מוסיף הבל מותר. רק אסור דבר המוסיף הבל. בשבת עצמה אסרו יותר חכמים ואסרו אפילו בדבר שאינו מוסיף הבל. מה זה דבר שאינו מוסיף הבל? כל דבר שהוא שומר על החום. צמיחה, בגד, צמר וכדומה, הוא שומר על החום הקיים, הוא לא מוסיף הבל. אז אם אני רוצה להטמין מבערב שבת, מותר לי לקחת קדרה רותחת ולעטוף אותה מכל עבריה בצמיחה. למה? כי זה נקרא דבר שאינו מוסיף הבל, זה מותר. מעידך, אם אני עכשיו לוקח פסולת של זיתים ועוטף עם הפסולת של הזיתים את הקדרה מכל עבריה, בערב שבת זה גם אסור, כי הפסולת של הזיתים מוסיפים הבל. מה ההבדל? בוא נשאל, עכשיו שואלת הגמרא, אביי שואלת רבא, תאמר לי רבא, מה הסיבה לגזרה הזאת? תחזור ונקרא בפנים. מפני מה אמרו אין טומנים בדבר שאינו מוסיף הבל משחשיכה? שאל אותו עכשיו על משחשיכה בליל שבת, רק דבר שאינו מוסיף הבל. מפני מה אמרו? אמר לו, גזירה שמה ירתיח. הגזירה היא, אדם בשבת עצמה רואה את הסיר חם, בא לעטוף אותו בשמיכה. אוי, שום שמיים, אומר, תראו מה קרה לסיר, הסיר צונן.
תוך כדי שהוא מנסה לעטוף אותו בשמיכה, הוא רואה שהוא צונה. לא ירגיש, יבוא להדליק את הלהבה ויחמם. זה רע שמה ירתיח, לכן הזהירו אותך חכמים ואמרו, לא רק שאסור לך לחמם, תודה, אסור לך גם כן, אסור לך גם כן לעטוף אותו מכל עבריו, וזה רע שמה, הוא יראה שזה קר ויבוא לחמם אותו. אמר לאביי, יחי, בין השמשות נמי נגזר, למה דווקא בלילה אסור? גם בין השמשות יהיה אסור, שמה יבוא להרתיח. אמר לה, סתם גדרות רותחות הן, בין השמשות בדרך כלל הגדרות רותחות. זה לגבי החלק של שבת. ואמר רבא, מפני מה אמרו הן תומנים בדבר המוסיף אבל, ואפילו מבעוד יום? למה אמרו שאסור להתמין בדבר שמוסיף אבל אפילו בערב שבת? גזרה שמה יתמין ברמץ שיש בה גחלת. מה זה דבר שמוסיף אבל? אמרנו פסולת של זיתים. אז אם אתה מתמין בפסולת של זיתים, שלעצמו אין בזה סיבה לאיסור. אבל החשש הוא שמה יבוא אדם אחר מהארץ ויתמין בגחלת. יאמר, מה לי גחלת? מה לי פסולת של זיתים? אם פסולת של זיתים מותר בערב שבת, גם גחלת מותר. שואלת הוא הבעיה, טוב, באמת מה הבעיה בזה? הרי מדובר בערב שבת, אז הוא יתמין בגחלת. אמר לה הבעיה, ויתמין? אמר לו, שמה יתמין, חטא בגחלים. מה זה רמץ? רמץ זה שאריות של גחלים לוחשות. עכשיו תאר לעצמך שהוא יחטא, שהוא יעטוף אותו בגחלים לוחשות, את הסיר, והגחלים הללו ילכו ויתעמעמו מחמת הקור, ואז הוא לא ירגיש, יבוא לקחת את המנפח, את המפיח רוח חיים שיש בתוך הגחלים, יבוא להפיח בהם רוח חיים. הפכה של רוח בגחלים, ייסור מהתורה של מבעיר. לכן אסרו, לסיכום, ערב שבת אסור להתמין בדבר שמוסיף אבל. בשבת עצמה אסור להתמין אפילו בדבר שאינו מוסיף אבל. בואו נראה את לשון מרן השולחן ערוך. אומר מרן, סימן רנ"ז סעיף א', אין תומנין בשבת אפילו בדבר שאין מוסיף הבל, אבל בספק חשיכה תומנין בו. ואין תומנין בדבר המוסיף הבל אפילו מבעוד יום. ואם יתמין בדבר המוסיף הבל, התבשיל אסור אפילו בדיעבד, ודווקא בצונן שנתחמם או שנצטמק ויפה לו, אבל בעומד בחמימותו כשעה ראשונה מותר. טוב, מרן השולחן ערוך פסק להלכה את הדברים שאמרנו, שאסור להתמין בערב שבת בדבר המוסיף אבל, ואסור להתמין בשבת אפילו בדבר שאינו מוסיף אבל. הוסיף מרן ואמר, ואם אדם יתמין בכל זאת, מה דין התבשיל? אומר מרן, התבשיל אסור באכילה. מתי הוא אסור באכילה? דווקא כאשר זה הוסיף אבל. כמו למשל, היה תבשיל קר, ועטפתי אותו מכל עבריו בפסולת של זיתים, ועל ידי זה הוא נתחמם. בא לי עכשיו התבשיל הזה בשבת, לכאורה מה נעשה? לא נעשה פה כלום. בערב שבת עטפתי אותו בפסולת של זיתים. אבל אדוני, החום הזה בא לך בעבירה. זה בא לך באיסור דרבנן. רבנן אמרו שאסור לעטוף בפסולת של זיתים, בדבר המוסיף אבל, ועכשיו אתה נהנה מזה. למה אתה נהנה? כי קיבלת עכשיו תבשיל חם כתוצאה מכך. אבל מה הדין אם אדם, יש מקרה שאדם עבר עבירה והתבשיל מותר באכילה. כמו למשל, בשבת עצמה, נגיד הפלטה נכבטה לו הפלטה, היה קצר בחשמל. אז הדין הוא שאסור להתמין את בשבת עצמה. אז הוא אומר, טוב, לפחות שישאר לי חמין עד הבוקר או עד שנחזור מבית הכנסת. אז הוא לוקח מהר כמה סמיכות, עוטף את כל החמין מכל העברה. זה אסור בשבת. למה זה נקרא התמנה? זה נקרא התמנה, אסור לעשות כאן בשבת. טוב, עשה ככה. ובאו לאכול מהחמין הזה אחרי שעתיים, הוא שמר על חום כתוצאה מהסמיכות שעטפו אותו. מותר לאכול. אתם יודעים למה? לכאורה זו שאלה. אם תמנתי בערב שבת, אתה אומר לי אסור לאכול. תמנתי בשבת, מותר לאכול. לכאורה זה נגד ההיגיון, זה לא כך. המדד הוא, האם יש אפקט, תוצאה ויעילות לאיסור או לא. אביא דוגמה. כשהתבשיל היה צונן בערב שבת, ועטפתי אותו בפסולת של זיתים, ועל ידי הפסולת של הזיתים מתחמם התבשיל, הווה אומר שהעבירה שעשית, שעברת על דברי חכמים, שתמנת את הסיר,
היא זו שהביאה לך את התבשיל החם. אם לא היית עובר עבירה, היה לך תבשיל כצונן, לא היית נהנה ממנו. אסור לך לאכול מהתבשיל. התבשיל הזה ראוי לאכלו רק שהוא חם, כולם מסכימים. מרק, אפשר לאכול מרק קר? מה אפשר לעשות בזה? דגים ובשר עוד מילא, אבל מרק אי אפשר, מדובר בתבשיל שעיקרו באכילה בחום. אז אמרו שאסור. ומה זאת בשבת שכפתה הפלטה, עדיין התבשיל חם. אני עוטף אותו בבדים, הבדים הללו לא מחממים, לא מוסיפים טמפרטורה. מאיפה הם יוסיפו? אין להם כוח עצמי להוסיף אבן. אבל מה הם עושים? מונעים את הקור מלקלקל את החום של החמין. יש לו חמין, לחמין יש חום עצמי. מה עשה לי התפשיל? מה עשתה לי ההתמנה הזו? היא סילקה את הקור שבא להפריע. זה נקרא מבריח ערים מנכסי חברו בלשון של הפוסקים. זה נקרא שהוא מסלק מפה דבר המפריע. אבל אני לא נהנה מהאיסור. מבינים? אני נהנה מהחום של התבשיל. התבשיל יש לו חום. אלא מה? אם הייתי מניח אותו כמות שהוא, חשוף לקור, הוא היה מצטנן והולך. על ידי זה שעטפתי אותו מכל עבריו להתמנה, מנעתי מהקור לצנן אותו. אזי בכזה מקרה מותר לי ליהנות מהעבירה. אפילו שעשיתי עבירה, בשניהם עשיתי עבירה. לזה עשיתי, בזה עשיתי. אני דון פה לגבי התוצאה, מעשה שבת. ואיסור מעשה שבת צריך להיות שכל האיסור הוא דווקא כאשר אני נהנה מהאיסור. אביא דוגמה נוספת לזה, שמזכרת בכל הפוסקים. למשל, גוי שעשה מלאכה בשביל ישראל. אתם יודעים שההלכה המפורשת, שאם גוי עשה מלאכה בשביל ישראל, מלאכה דאורייתא, אסור ליהנות ממנה. אפילו אם לא אמרתי לו. זו הלכה מפורשת. זו גזרה של חכמים. שמה יבוא לומר לו. יש הבדל עצום בין אם גוי הדליק לי אור לבין גוי שקיבל לי אור. שניהם? בשני המקרים הוא עשה מלאכה בשבילי. כשהוא הדליק לי אור, בעצם הוא חידש לי פה משהו. על ידי ההבהרה של הגוי, נהיה לי אור. אסור לי להשתמש באור הזה. אפילו בשביל מצווה. למה? גוי עשה בשבילי, אסור ליהנות. לעומת זאת, אם הילדים רוצים לישון, והאור מפריע להם, השאירו פרוז'קטור על העיניים. לא יכולים לישון. בא הגוי ומכבה את האור. מותר לנו לישון. למה? כי בעצם אני נהנה מהחושך. החושך הוא דבר טבעי, קיים מאליו, הקדוש ברוך הוא ברא אותו. היה אור שמפריע, והגוי סילק את הדבר המפריע. בכזה מקרה זה מותר. ובזה גם למדנו את הדין המפורסם, שאלו אותי ביום שישי שאלה, אור, כמה נהיה לי מזה פולמוס, הרבה אברכים התקשרו אליי יום ראשון, שני, תמרו מאוד על הפסק הזה. מקרה שהיה, מעשה שהיה, שיש לו מרחם של שבת, יש לו שני כפתורים. כפתור אחד זה מצב שבת. כפתור שני, מצב הרתחה, של יום חול. אם הוא ישאיר את מצב הרתחה לשבת, תוך שעה, שעתיים נגמרים המים, והוא במקרה הטוב מכבה את עצמו, או שהוא שורף את הגוף חימום. אתה מרתיח אותו לפני שבת, כאשר זה רותח, אתה מבטל את הכפתור של ההרתחה, ומשאיר אותו למצב שבת. זה הסטנדרט. היהודי הזה שכח לכבות בכניסת השבת, והשאיר אותו למצב של הרתחה, מלא עדים, הכל מבעבע, כניסת השבת, הוא יודע שעוד שעה, שעתיים הכל ייגמר, והמיכה מסרף. בא גוי, בא מישהו, שאל אותי על בדיעבד מה שעשו. מה היה מותר לעשות? שאל אותי, כבר הם עשו, מה היה מותר לעשות? אז אמרתי שמותר בכזה מקרה, גם לדעת מרן, שמרן מחמיר, מרן השולחן ערוך מחמיר הרבה יותר מהרמה, אתם יודעים, בעניין אמירה לגוי, כולם יודעים. דווקא הרמה, שתמיד הוא מחמיר, בעניין אמירה לגוי יקל הרבה, בסימן ש"ז. מרן השולחן ערוך מחמיר יותר ממנו. גם לדעת מרן, מותר בכזה מקרה להגיד לו ככה, תשמע, הכפתור הזה, ירמוז לו על הכפתור הזה, הוא עושה לי הרבה צרות. מפריע לי פה מאוד. אל תגיד לו, תחבר אותו. הוא מפריע, זה יישרף, המים יגמרו, תנסה להגיד משהו. זה נקרא רמיזה. ואז מה הוא יעשה? יחבר לך את הכפתור המרתיח. ואז, בחזרה, המצב שלה, ואז יישאר החום על הכפתור הקודם, הוא לא ידליק אותו. הכפתור הקודם מה הוא? כפתור של שמירה לשבת. ואז מותר לך. אז שהרבה, ככה אמרתי לו שמותר לעשות. אז, אמירה לגוי אין פה, כי רמזתי. יש פה מעשה של גוי שעשה בשבילי, שזה גם בלי אמירה אסור. עניתי,
המעשה של הגוי פה זה לא מעשה חיובי, זה מעשה של סילוק המפריע. הכפתור הזה הוא מפריע, כי הוא שורף לי את המים. בא הגוי וקיבע אותו, וסילק מפה את הדבר המפריע. שוב, זה בדיוק דומה לכיבוי אור מול הדלקתו. אותו הדבר ממש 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 מלמד אותנו מראה לשולחן ערוך בדין התמנה. זור על שני המקרים. יש לך מקרה, תבשיל בערב שבת, שהוא צונן. חכמים אסרו לעטוף אותו מכל עבריו ואטמין אותו ברמץ. או אסרו להטמין אותו בפסולת של זיתים, שזה מוסיף הבל. הלך והטמין, אסור התבשיל לאכול אותו בשבת. למה? כי הוא נהנה מעברה. עברת על דברי חכמים, חכמים אמרו שאסור לך להטמין ברמץ או להטמין בפסולת של זיתים, והלכת והתמנת, אפילו בשוגג, נהנית מהעבירה, אסור. לעומת זאת, במקרה שכבתה לו הפלטה בשבת, והתבשיל הולך ומצטנן, אסור לעטוף, עוד מעט נסכם את ההלכה גם, אני רק אומר שאסור לעטוף את כל הסיר מכל עבריו, בבגדים, בבדים, הוא הלך ועבר על דברי חכמים, ועטף את הסיר מכל עבריו בבגדים, אזי בכזה מקרה, אפילו שהוא עבר על דברי חכמים, מותר לו לאכול את החמין. הפלא ופלא, למה במקרה הראשון אני אומר לכם שאסור לאכול תחמים, במקרה השני התשובה מותר, הוא אשר אמרנו. במקרה הראשון, האיסור שעשית, שעטפת את הבגד, את הפסולת של זיתים, הוא זה שהביא לך את ההנאה מהתבשיל הזה, כי על ידי זה נהיה חם. איך זה נהיה חם? על ידי איסור, שחכמים אמרו שאסור לך להטמין ברמץ, ואתה התמנת ברמץ. אתה נהנה מעבירה, אסור ליהנות. לעומת זה, במקרה השני, אמנם חמין חם, אבל החום של החמין היה קודם, מעצמו. מה עשית כשעטפת אותו? לא חידשת חום. אתה בסך הכל שמרת על המצב הקיים. נכון שזה נעשה בעבירה, אבל זה לא נקרא שאתה נהנה מעבירה. העבירה רק הפריע, מנעה את הקור שיבוא להפריע לפה. זה נקרא שמירת מצב קיים, היסוד המפורסם שמדברים עליו בפסקים, שבכזה מקרה אין איסור הנאה בשבת. מבינים? שמירה על המצב הקיים, אין איסור מעשה שבת. אז זה מקרה זה מותר. הוא אשר אמרתי לכם לגבי כיבוי אור והדלקת אור על ידי גוי. שכשהגוי מדליק בשבילי אור, אסור ליהנות. אם היה הפסקת חשמל, והגוי בא והדליק בשבילי את האור, אסור לי לקרוא אפילו שניים מקרה אחד תרגום. זו מצווה גדולה ללמוד. אסור לי ליהנות. צריך להתנהג כאילו זה חושך. האור הזה בא באיסור. והיא כמובן לדעת מרן, דווקא לפי הרמה בזה אפשר להקל לצורך מצווה. לדעת מרן גם לצורך מצווה אסור. אבל, אם גוי קיבאו, הדבר מותר. אביא דוגמה נוספת, יש לך דבר שמפריע, רעש גדול. מערכת שמתופפת לך בכל רב, עושה רעש גדול. ובא הגוי וסילק, מותר ליהנות. טוב, זה הדברים. אלו הדברים לגבי התמנה, ועכשיו אנחנו נברר את ההלכה למעשה אחרי שדברנו לגבי בדיעבד. מה נקראת התמנה? האם התמנה נקראת התמנה מכל עבריו של הסיר, או גם התמנה חלקית נקראת התמנה? אם שמתם לב, כשדיברתי קודם, הדגשתי לכם מספר פעמים, חזור והדגש שהתמנה היא רק התמנה מכל עבריה. אבל תראו שזו מחלוקת גדולה בראשונית. בואו ותראו מה כותב הר"ן. ומנהגנו עכשיו, על פי סברה זו, שטומנים את החמין בבגדים ובדברים שאינם מוסיפים הבל, וקדרת החמין עומדת על גבי קירה כתומה שהיא מוסיפה הבל. ושרין הנחי, שבסביר עלן, דשיהוי עניין לעצמו, והתמנה עניין לעצמה. וכי אסרין הנחה דווקא בדלא מפסיק אווירה בין גפת לקדרה, ונמצאת כולה מוטמנת. וזוהי שיטת הרמב"ן, הוא מיד יסביר. אבל רבנו יונה כתב, ואפילו מפסיק אווירה בין קדרה לגפת, אסור. וכי שר ישיהוי על גבי קירה כתומה, אף על פי שהיא מוסיפת הבל, דווקא כשאינה מוטמנת מלמעלה. משומענו תעמיד דקטיבנה במקניטים. אבל כל שהיא מוטמנת, גל היא דעתה שהוא מקפיד בחימומה, ולצורך מחר הוא דקבילה, ומשומעך היא אסור להשוותה על גבי קירה כתומה, ועל גבי דבר המוסיף, גזירה שם היחטה, ולא יתירו להשאותה, אלא כשמניחה מגולה וכיסויה עליה, כמנהגנו בחול. וכן, דעת הרשב"א. טוב,
מחלוקת בראשונים בין הרמב"ן ובין הרשב"א לעניין התמנה, מה נקראת התמנה? או ותראו, חכמים אמרו, למדנו בשיעור הקודם, שחכמים אמרו שמותר לאדם להשהות את הסיר על גבי קירה בערב שבת, אם הקירה גרופה וכתומה. מה היא גרופה וכתומה? שהאפר, שהגחלים מחוסים, שאין חשש שיבוא לחטות. או היום בזמננו, שהאש מחוסה בפלטה. כל זה לעשות היכר, שלא יבוא להגביר את האש. או פלטה של שבת, זה הדבר הכי טוב. אין בזה שום חשש, גם מחזיק מבשל, וגם אין בזה חשש שמא יבוא להגביר את האש, כי אין בכלל דרך להגביר את האש בפלטה של שבת. אלו הדברים, זה נקראת קירה גרופה וכתומה. אני מניח את הסיר על גבי הפלטה. מותר לי עכשיו לחסות את הסיר בבגדים מלמעלה, או לא? וזה נחלקו. דעת הרמב"ן שמותר. למה? אם החלק התחתון הוא מופרד, יש הפרש של אוויר בין הגז, בין האש לבין הסיר, יש הפסק של אוויר, אז החלק התחתון הוא מגולה נקרא, הוא לא נקרא מוטמן. כל יסוד דין התמנה לפי הרמב"ן הוא רק כאשר זה מוטמן מכל עבריו של הסיר. שישה רוחות, ארבע רוחות השמיים, מלמעלה ומלמטה. רק אז זה נקרא התמנה. אבל אני תיקח עכשיו סיר, תטמין אותו בחמש רוחות. למעלה וארבע רוחות השמיים, והחלק התחתון יהיה חשוף. אפילו אם הוא יהיה נגיד על גבי קירה שיש בה גחלים, אבל יש הפסק בין הגחלים לבין הקירה לבין הסיר. עצם העובדה שיש אוויר זה עושה שאין התמנה. כלל בידינו, מה נקראת התמנה? שהדבר המתמין נוגע בסיר בלא שום דבר המפסיק. שהבגד אוטם אותו, או הפסולת של הזיתים עוטפים אותו מכל עבריו, אבל אוטמים אותו שאין הפסק. אבל ברגע שיש הפסק זה לא נקראת התמנה. אז בא הרמב"ן ומחדש חידוש גדול מאוד לכולה. לפי זה, כל מה שחכמים אומרים שאסור להתמין, הוא רק כאשר אתה עוטף את הסיר משש רוחות. אבל אם זה חמש רוחות, כבר זה מותר. והוא אומר בעצמו, אפילו אם תעטוף את הסיר מלמעלה ומארבע רוחות, והחלק התחתון הוא מופרד מהגחלים, כגון שהוא מפסיק בינו לבין הגחלים אוויר, זה מותר בערב שבת. למה זה מותר? הוא אומר, זה לא נקרא התמנה, כי זה לא נקרא התמנה מכל עבריה. רבנו יונה מחמיר. רבנו יונה אומר, לא רק זה, אפילו התמנה בצד אחד נקראת התמנה. צד אחד, בדיוק לצד השני. ואם אתה רוצה עכשיו להניח את הסיר בערב שבת על גבי גחלים, אסור שזה ייגע בגחלים. למה? אפילו אם הגחלים הללו הם כתומים. מה זה כתומים? שפכת עליהם אפר. ברגע ששפכת עליהם אפר הם איבדו את החום שלהם, ואין גזרה שמא יבוא לחטות. אבל אתה צריך להיזהר. כשאתה מניח את הסיר, אסור לך שהגחלים ייגעו בתחתית של הסיר. אלא מה אתה צריך לעשות? תביא חצובה, תשים על גבי הגחלים, תשים את הסיר על גבי החצובה, עד שיהיה אוויר מפסיק בין הסיר לבין הגחלים. וכל כך למה? בגלל שאם הסיר נוגע בגחלים, הוא אומר, יש פה התמנה מצד אחד, כי עצם זה שהגחל נוגע, הגחל הוא מתמין, מי אמר שהתמנה זה רק מכל עבריו, גם צד אחד נקרא התמנה. מחלוקת קיצונית מאוד, בין שתי הדעות הללו של רבנו יונה והרשב"א, מול הרמב"ן והר"ן. וגם הריטב"א מביא את המחלוקת הזו בהמשך, אין לי זמן עכשיו לקרוא, הייתי קורא אתכם, מאוד יפה, אבל בואו נקרא מה אומר מרן השולחן ערוך פה. אתה רוצה לשאול אותי? בבקשה. כן, בשניהם, גם במוסיף וגם בלא מוסיף. אלא שמוסיף זה ערב שבת, ואינו מוסיף זה שבת. כן, השאלה היא שאלה כללית, מה נקראת התמנה? עכשיו בואו ונראה מה אומר מרן השולחן ערוך. תראו, מרן השולחן ערוך, סימן רנ"ז, סעיף ח', כותב, אף על פי שמותר להשהות קדרה על גבי קירה שיש בה גחלים על פי הדרכים שנתבארו בסימן רנ"ג, אלו דרכים, גרופה וכתומה, אתם זוכרים על המד. אם הוא מכוסה בבגדים, דהיינו האסיר מכוסה בבגדים, אף על פי שהבגדים אינם מוסיפים הבל מחמת עצמן,
מכל מקום, מחמת אש שתחתיהם, מוסיף הבל ואסור. למה הרמב"ם אומר, אפילו עם בגדים הם לא מוסיפים הבל. כך סמיכה זה לא דבר שמוסיף הבל. אבל תבדוק ותראה במציאות שיש מצב שהסמיכה כן מוסיפה הבל. מתי? כאשר למטה יש מקור חום. שתיקח סיר של חמים לגבי פלטה, תיקח מד חום, תמדוד את התחולה שבסיר, 80 מעלות, אם זו פלטה טובה. תיקח עכשיו סמיכה, תעטוף את הסיר בכל עברה, במשך שעה, שעתיים, אחר כך תסיר את הסמיכה, תמדוד את החום, תראה 85 מעלות. איך זה יכול להיות? אבל הסמיכה לא מוסיפה חום. התשובה היא לא. בוודאי שמה שנותן חום זו הפלטה. אלא מה שכאשר הסיר כשלעצמו הוא חשוף מול הקור, אז אין בכוח הפלטה להביא אותה לרתיחה. אבל כאשר אתה עוטף את הסיר מכל עבריו, אתה מצליח למנוע ולבודד אותו מהקור, אזי הפלטה כן מוסיפה אבל, מוסיפה הבל. ספרדים אומרים אבל. אני יודע, בעברית התקנית אומרים הבל, אני לא יודע למה הספרדים אומרים אבל, אני לא יודע. מכירים את הביטוי הספרדי? אני משתמש בעברית התקנית. אולי יש כאלה שיגידו שהעברית התקנית לא נכונה ביחס לעברית לשון הקודש, זה אני לא יודע למה. בסדר, נחזור לענייננו. בכל זאת אני רוצה לומר, הלכה היא, כמו שאמרנו, לפי דעת מרן השולחן ערוך, אין שום היתר לחסות את הקדרה בערב שבת אפילו בסמיכה. למה? אבל בערב שבת סמיכה דבר מותר. למה? כי הסמיכה נקרא דבר שאינו מוסיף הבל. התשובה היא, כיוון שאתה מניח את הסיר על גבי הפלטה, הפלטה היא ודאי מוסיף הבל. וכאשר אתה מוסיף סמיכה על הסיר מלמעלה, אז הסמיכה הופכת להיות דבר המוסיף הבל, כמו שאתה רואה בעצמך. אז זה אסור. אל תשאלו אותי מה נוהגים היום, עוד מעט נגמור. עוד פעם אני רוצה לחזור על הקטע הזה בדברי מרן. אם הוא מכוסה בבגדים, זה שורה ראשונה מלמה מהקטע. אם הוא מכוסה בבגדים, אף על פי שהבגדים אינם מוסיפים הבל מחמת עצמן, מכל מקום מחמת אש שתחתיהם מוסיף הבל. מי הוא אומר מרן, אז איך יהיה מותר לשים פלטה על גבי פלטה בשבת? אז הוא אומר, יש פתרון. כלשהו בעניין שאין הבגדים נוגעים בקדרה, אף על פי שיש תחתיה, כיוון שאין עושה איזה אחת מנה, שרי. הלכך, איך שמעמיד הקדרה על גבי קירה או קופח שיש בהם גחלים, ואין שולי הקדרה נוגעים בגחלים. למה מרן אומר שאין שולי הקדרה נוגעים בגחלים? תסבירו לי, מי יגיד? למה מרן מדגיש שאין שולי הקדרה נוגעים בגחלים? למה כי מה נוגע בגחלים? זה עצמו נקרא התמנה. מרן לשיטתו שסובר שאפילו התמנה מצד אחד נקראת התמנה. ומוכח שמרן מחמיר כדעת רבנו יונה ודעת הרשב"א. ככה רואים. אבל לא גמרנו, נמשיך. הוא מותר על פי הדרכים שנתבהרו בסימן רנה, ואם נתן על גבי הגדרה כלי רחב שאינו נוגע בצידי הגדרה, ונתן בגדים על אותו כלי רחב, מותר. וכיוון שאין הבגדים נתונים אלא על אותו כלי רחב שאינו נוגע בצידי הגדרה, אין כאן התמנה, וכן מותר להניח הגדרה, לא, זה לא צריך לו, זה תנורים נעזור. מה אומר מרן? אז יש לי פתרון בשבילך. אתה רוצה לעטוף בסמיכות סיר חמין? יש לי פתרון. קודם כל דבר ראשון תקפיד שסיר החמין לא ייגע בגחלים, למטה. דבר שני, תיקח מכסה של סיר שהוא יותר רחב מהסיר עצמו, כמו ראש, כמו כובע של סיני. בסדר? לא כמו הכובע שלי. ואז תשים אותו, תשים את הכובע הזה, את המכסה הזה על גבי הסיר שיש לו שוליים. למי יש שוליים? למכסה. ואז תיקח סמיכה, תעטוף את הבגד, את הסיר הזה, אז זה לא נקרא התמנה. למה זה לא נקרא התמנה? יש אוויר, הרי יש שוליים. למכסה יש שוליים. השוליים האלה מונעים מהסמיכה להידבק לדפנות. מבינים למה? זה לא נדבק לצפנות בגלל שיש לו שוליים רחבות. ואז למטה אין לך התמנה כי אתה מפריד, אתה מקפיד שלא ייגע בגחלים. בצדדים אין התמנה כי שמת מכסה. ואז יש לך פתרון טכני, מציע לך מרן פתרון טכני, איך אפשר להטמין בערב שבת. בעצם היסוד של הדברים הוא שדעת מרן השולחן ערוך להחמיר כדעת רבנו יונה והרשב"א,
שההתמנה מצד אחד נקראת התמנה, ולכן על גבי גחלים אסור. ולכן לא אמר לנו מרן, תטמין ותשאיר רוח אחת גלויה. כי אפילו אם יטמין וישאיר רוח אחת גלויה זה גם אסור. כי התמנה מצד אחד אסורה. אמר לנו מרן, צריך להטמין, אבל להשאיר את כל הרוחות גלויות. כיצד הדבר אפשרי? לפי הפטנט שהוא הציע לנו. למטה אתה מקפיד לעשות הפרדה של אוויר בין הגחלים לבין הסיר. למעלה אתה שם מכסה רחב שגולש הצידה, לצדדים, ועל זה אתה שם סמיכה. וכזה מקרה, הסמיכה לא נוגעת בתפנות של הסיר. זה לא כל כך יעיל. מה עם החלק העליון? אז, כי המכסה הוא לא מכסה אורגינלי, הוא מכסה על מכסה. אז המכסה עצמו מבודד. כי בדרך כלל מכסה אורגינלי אף פעם השוליים שלו לא גולשות. אתה צודק בהערה. בעצם יוצא דבר, הייתי אומר, בעצם שכמעט כמעט בלתי אפשרי היום להטמין לפי דעת מרן השולחן ערוך. כן, בבקשה. ולהשאיר צד אחד גלויה, צד אחד גלוי. אם הלמטה, אבל אם אתה שם אותו על גבי פלטה הלמטה לא גלוי, אם כן תשים חצובה, אבל יש לי פתרון. אז אם נגיד זה, זה התחתית נוגעת בפלטה, זה נוגע ממש. אז פה יש את הדופן, אז בחלק הזה אל תשים סמיכה. תשים סמיכה מחמש רוחות, אל תשים סמיכה משש רוחות, ארבע רוחות, מבין? תשאיר משהו גלוי. וזה בדיוק מה שסובר הרמה, רבותיי. בואו נראה מה אומר הרמה. רגע, רגע, רגע. נמשיך על הרמה, אני הייתי מצפה שהרמה יכתוב הערה על דברי מרן האלה, אבל הוא שמח על זה שאתם תלמידי חכמים ולומדים את כל דבריו. מרן, הרמה כתב חמישה סימנים קודם את ההערה שלו. תראו את ההמשך. שולחן ערוך אור החיים, הלכות שבת, סימן רש נ"ג סעיף א', כותב: ויש אומרים, אני קורא את ההגהה, ואפילו אם הקדרה עומדת על גבי האש ממש, כל זמן שהיא מגולה למעלה, לא מקרי התמנה ושארי וכן המנהג. הוא אמר, כל זמן שאינה מגולה למעלה, אז אנחנו יכולים להגיד, גם אפילו אם היא מכוסה למעלה, אם היא מגולה בצד אחד, זה מספיק. ככה הסבירו בדברי הרמה. כי הרמה סובר כדעת הראשונים, שהתמנה נקראת התמנה, רק אם עוטפים את הסיר מכל עבריו. אבל לכן אומר לך הרמה, אין בעיה לשים על גבי גחלים, תשים על גבי גחלים, ותשים גם למה, ותשים כיסוי בצדדים, העיקר שיהיה חלק אחד שהוא חשוף, וזה פתרת את הבעיה ואין לנו דין של התמנה. מבינים? המחלוקת ברורה. יוצא איפה שאנחנו הספרדים, שאני הולך כדעת מרן, ממש ידיי כבולות. אני לא יכול כמעט להטמין, כמעט לא יכול להטמין. לפי הרמה יש מקום להקל. מה הלכה למעשה? ובכן רבותיי, הלכה למעשה, לא הבאתי לכם פה, שרוב הפוסקים הספרדים העלו, שבזה מנהג הספרדים להקל כדברי הרמה, ואפילו שאנחנו קיבלנו הוראות מרן בארץ ישראל, התלמידי החכמים שהיו בארץ ישראל מדורי דורות, את ההלכה הזו לא קיבלו. שומו שמיים. מי אומר את זה? המהר"ם בן חביב, היה רב גדול הרבנים בארץ ישראל לפני 350 שנה. אחריו, רבי אברהם יצחקי, אב בית דין של ירושלים. אחריו, רבי יעקב חגיז, אב בית דין של ירושלים. אחריו, רבי שוט קול יצחק, רבי יצחק הררי, אב בית דין של הרן צובה, אב בית דין של הרן צובה, לפני 250 שנה. כולם חוזרים על המשפט הזה. אנחנו הספרדים לא קיבלנו הוראות מרן. ולמה? אתם יודעים למה? הרבה ניסו ולא עלתה בידם. למה? ניסו לעשות כמרן, ומה יצא להם מהחמין? נו, גוש קרח. לא היה פלטה. תחשבו, היום יש פלטה, זה משהו חדש. אבל אז שהיו משתמשים בעזרים טבעיים כמו גחלים. אז קודם כל אמרו לך לגחלים, אסור לך להשתמש, אתה צריך לאטום אותם באפר. כלומר, מה נשאר מהגחלים? רוב החום יורד. נכון? אחרי זה אמרו לך שאתה צריך להרחיק את הסיר מהגחלים. ואחרי זה אמרו לך שאסור לך לעטוף את הסיר מכל עבריו. עד הבוקר לא נשארו גחלים ולא נשאר חום, ואנשים פשוט לא אכלו חמין.
שבת אחרי שבת אחרי שבת לא אכלו חמינים, די, גמרנו, אנחנו חוזרים, והלכו ונהגו בארץ ישראל לקחת את הקולה של הרמה, וכך מנהג ארץ ישראל. הבאתי לכם גדולי הפוסקים, הנה מצאתי עוד, רבי אברהם בן טאווה, בשו"ת חוט המשולש סימן ח', כותב בפורש, שו"ת שערי ישועה, כותב בפורש, כל מנהג ארץ ישראל להקל בזה ולא כמרה. והלכה למעשה, כך הלך אותי הרב שליטא בספרו יביע עומר, הלכה למעשה שמותר להטמין, ובלבד שתשאיר חלק אחד חשוף. כך אני נוהג בביתי. יש לנו פלטה, אני מניח סירים על הפלטה, ומניח, אם זה ממכרים, אני רוצה שישמר מאוד חם, אני מניח סמיכה למעלה, או מגבת למעלה. ובלבד שאני מקפיד שחלק אחד בסיר יישאר גלוי, החלק הצדדי, אני מכסה מלמעלה, החלק מלמטה הוא מכוסה על ידי הפלטה, זה כיסוי נקרא, החלק מלמעלה מכוסה על ידי הבד, אבל החלק בצד הוא משמעותי והוא נקרא. כיוצא בדבר הזה צריך לומר שיש איסור מוחלט, וזה דברים שהם מעשיים בידי יום ביומו, שמוציאים מהמקפיא חלה או פיתה או לחמנייה וכדומה, ורוצים לחמם אותה מהר. אז להניח לגבי הפלטה מותר, אמרתי לכם כבר קודם, אין מחזיק מבשל בפלטה. כבר דימרנו על זה ברחבה, פלטה אין בבעיה. כיוון שאין דרך העולם לבשל עליה בימות החול, ואי אפשר לבשל עליה בימות החול, לכן אין בזה איסור מחזיק מבשל. יפה. אבל יש כאלה מתחכמים. יש להם על החמין מגבת, או על המיחם של שבת מגבת, לוקחים את הפיתה, מניחים אותה בתוך המגבת, ועוטפים את הפיתה במגבת. זה נקרא מטמין בדבר המוסיף הבל. וזה איסור גמור בשבת, איסור גמור בשבת. ואפילו אם זה היה דבר שאינו מוסיף הבל, זה גם היה אסור בשבת, מה לי מוסיף, מה לי לא מוסיף, בשבת אסור כל אסור. לכן צריך להקפיד, לא לחסות. שאלו אותי שאלה מאוד מאוד מעשית, מוציאים לליל לסעודת שלישית, מוציאים איזה תבשיל דג, שמים אותו בתוך צלחת, שמים על הפלטה. אבל הדג לא מתבשל טוב, לא מתחמם טוב. כיצד הוא מתחמם טוב? אם מכסים אותו בצלחת נוספת עליו. עכשיו למה אתה מכסה אותו בצלחת? תשאל כל אחד. בשביל שאתה לא רוצה שיפלו זבובים? לא. מה הסיבה? נו תגיד אותם מה זה. אני רוצה לחמם אותו, תגיד להפר, בלי להתבייש. תגיד, אני רוצה לחמם. בשביל זה אתה מוסיף. זה נקרא התמנה. אבל הרי, אז ברור שלדעת מרן זו התמנה גמורה. הבעיה, האם זה נקרא התמנה או לא נקרא התמנה. המדד של ההתמנה, הרי תסכימו איתי שאם יש לי סיר, מותר לי לסגור את הסיר במכסה שלו. למה אתם לא אומרים לי שהמכסה של הסיר נקרא התמנה? מה אתה עונה? אוויר, מה אוויר? אבל אם הייתי עוטף את הסיר ב... מה אמרת? הגדרה מצוינת, רגע. אתה אמרת מצוין, אבל אתה אמרת לי אוויר, זה לא מספק אותי. כי אתה בעצמך מודה לי, שאם אני אקח בד ויעטוף את הסיר, זה יקרה התמנה. אז קל וחומר, המכסה של הסיר עצמו נקרא התמנה. התשובה היא פשוטה, התמנה זה דבר שאני עושה בצורה חריגה, שאני עושה פעולה שהיא קצת שונה מהסטנדרט. יהיה זה הסיר, אתה רואה כמות שהוא, באתי והוספתי עליו, טילי טילים של חום, הוספתי פסולת של זיתים, מגבות, סמיכות וכדומה, זו נקראת פעולת התמנה. אבל דבר שדרכו בכך, זה הסטנדרט שלו, אין בזה איסור התמנה. לכן כיסוי של מכסה זה לא נקרא התמנה, כולם יודעים שכיסוי מותר, כי זה לא נקרא התמנה. לפי זה, אני שואל אתכם, מה קורה אם אני הוצאתי עכשיו מהמקפיא, הוצאתי עכשיו מהמקרר תבנית של דגים חד פעמית, ויש עליה את המכסה האורגינלי של התבנית, שהוא נמצא במקרר. ברור כשמש בצהריים שהמכסה הזה מאוד מוסיף בחום. האם המכסה הזה של התבנית נקרא מטמין או לא נקרא מטמין? האם מכסה של התבנית נקרא כמו כיסוי של סיר רגיל או לא, שאלה גדולה בפוסקים. לכן אני תמיד אמרתי, לפתור את התסביך הזה הוא פשוט פשוט מאוד. אדם יכין מראש בערב שבת, שכל המגשים שלו, אחד פעמיים, יהיו כבר סגורים מערב שבת, במקרר. זה מגלה דעתו שכל הכיסוי שלהם היה לא רק בשביל החום, הכיסוי שלהם היה גם בשביל שלא יהיה לו ריחות במקרר, שלא יפלו דברים אחרים בתוך זה, אבל אם מוציא אותו כמו שהוא, ומניח אותו על גבי הפלטה,
אבל לעומת זאת, אם היה בתוך המקרר בלי מכסה, כמו שהוא היה עם ניילון, הניילון מונע לו ריחות. עכשיו אני מוציא אותו, ואז אני מוציא עכשיו מתוך הארון המכסה החד פעמי שמתאים בדיוק לגודל שלו, ואני סוגר אותו מכל עברה ואותם מריח על הפלטה. כל זה מוכיח שמטרתי היא לחמם. זו נקראת פעולה שמוסיף הבל בשבת. מי יתיר לך? מה? לא יודע, אתה אומר אולי, תגיד אתה מה, אבל אפילו אם כן, עזוב עזוב, זה לא משנה, אני רק בסך הכל רוצה להמחיש את האיסור, אבל זה לא הסיבה. הסיבה היא שברגע שאני עושה פעולה שהיא לא בהכרח נראית כחלק אורגינלי מהמכסה, הרי זה לא דומה למכסה של סיר שיש לו ידית וככה מכסים אותו. פה עשיתי פעולה מיוחדת שסגרתי. זה לא דומה למכסה של סיר, לכן מכסה של סיר מותר. מכסה של תבנית, אני תמיד אומר, מותר לחמם בשבת תבנית אפייה או תבנית חד פעמית עם תפוחי אדמה עם דגים ובשר וכדומה, ובלבד שזה יהיה מכוסה במקרר מוכן כבר. זה לא נקרא שעטפת אותו במיוחד, אין פה דין התמנה. אבל אם אתה סוגר במיוחד בשביל החימום, רגע, יש מקום לאסור בגלל זה. לסיכום הדברים, רגע אחד, אני רוצה לומר, הבאתי לכם את המחלוקת הראשונית. למדנו את המחלוקת לבין הרשב"א לבין הרמב"ן. בין את מחלוקת, זה מחלוקת בין מרן לבין הרמה, הלכה למעשה מקלים גם הספרדים כדעת הרמה, שעשו התמנה רק מכל עברה, התמנה חלקית מותרת. מה הפתרון לגבי הפיתה? אחד שרוצה בכל זאת לשים פיתה, יש לי פתרון. תשים אותו בתוך המכסה הזה שעוטף את החמין, וחצי מהפיתה יבצבץ החוצה, וכל פעם תסובב קצת. זה מותר. למה זה מותר? כי זו התמנה חלקית. מלא חלקית, צריכים כדעת הרמה שהיא מותרת, אפילו בדבר המוסיף הבל בשבת. הבנתם? למשל, יש לי חלה שאני רוצה להפשיר אותה. רוצה עכשיו לשים אותה מתחת הבד. צריך להקפיד, לשים רק חצי. הדבר הכי טוב זה לשים רק על גבי הפלטה, אבל אם אין מקום, יש כאלה שמים על הסירים ותחת למכסה. צריך להקפיד, אל תשים את כל המכסה שמכסה את החלה. כיסית את החלה במכסה, זה נקרא התמנה גמורה וזה אסור. בבקשה, כן, יש הרבה שאלות היום, אנחנו לא נספיק את הדברים שלנו. בבקשה, אתה רצית לשאול קודם אותה, כן? אז מה? ההגדרה של התמנה היא כאשר הדבר המתמין נוגע ואותם את הסיר לגמרי, בלי הפסק של אוויר. תבינו, התמנה פירושו שממש נוגע בו, עוטף אותו מכל עברה. כן? נו. לא, אני באמת סובר שלהלכה ולמעשה מותר, כמו שאנחנו נוהגים היום להקל, נוהגים להקל גם בזה שמותר להניח את הסיר על גבי גחלים. לא, זה לא, זה גם הרמה אוסר. אין, הרמה לא מתיר דבר כזה. תסתכל טוב בדברי הרמה. כן, אבל היא מכוסה למעלה. גלויה למעלה, הוא אומר בפורש, נו. מי יתיר? אף אדם בעולם לא יתיר שהיא מכוסה מכל עבריה. אין דבר כזה. מי שיתיר מכל עבריה זה נגד התורה. המחלוקת היא אם זה מכוסה חלקית. זה המחלוקת בין מרן להרמה, הראשוני. וזה אתה אומר לי שאני ספרדי מקל כהרמה, אני אומר לי יש לה מה לסמוך, אבל לא ללכת יותר מקל מהרמה, מובן? כן בבקשה, אתה רוצה לשאול? כן? נראה, אתה? כן, זאת התשובה, מותר, כן? הוא אומר לי עכשיו זה פטנט, זה קצת התחכמות, אבל לא באופן אישי אני מדבר עליך, אבל הוא מציע הצעה כזאת. הוא אומר, אני רוצה לעטוף מכל עבריו ויחד עם זה לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה. איך? הוא אומר, ייקח תבנית חד פעמית רחבה, לשים אותה על גבי הפלטה, לשים את הסיר על גבי התבנית, אז זה נקרא שהפלטה לא נוגעת, כאילו יש הפסק אוויר,
בין הפלטה לבין הסיר, ואז אני עוטף בכל עבריו, זה נקרא שחלק חסוי, חלק גלוי. מה החלק הגלוי? החלק התחתון שלי. אז תגיד לפי זה, גם אם תשים נייר אלומיניום, זה גם נקרא שמבודד. כל פעם שתשים נייר אלומיניום על הפלטה, זה נקרא מבודד. האם יעלה על הדעת שנייר אלומיניום יקרה מבודד? תגיד אתה, זה לא הגיוני. תסכים איתי שבשביל, לא, צריך הקר. אני אסביר עוד יותר. בוא אני אסביר. אחד התחכם איתי, אמר, אני רוצה לך לחמם את הפיתו. אז אמרת, פיתה שתהיה מבצבצת, אז הוא הוציא ככה לשון קטנה של הפיתה, אומר, הנה, תסתכל טוב, תראה שזה מחוץ לבד. אז מותר לחמם את, הפלט, את, את הפיתה הזאת, באמת. הרי כל הרעיון מהו? כל הרעיון מהו? שהרמ"א כתב שאסור להטמין מכל עבריו, הרעיון הוא שברגע שאתה מטמין מכל עבריו, בזה גזרו, אבל אם אתה מטמין וחלק אחד אתה משאיר גלוי, זה היכר. הרי אדם שרוצה לחמם עוטף מכל עבריו. כל זה, כל ההיכר הוא דווקא במקום שזה ניכר ובא לידי ביטוי. שיש איזה אפקט קצת פחות חום וכדומה. אני חושב שזה בסדר. אבן זה באמת מספיק. צריך שיהיה לפסוק עם היגיון. אתה מסכים איתי שנייר אלומיניום זה לא נקרא מבודד. אז למה ש... התחתית של התבנית החד פעמית תקרא מבודד? אבל בוודאי שאם שמת חתיכת עץ או שמת חתיכת שיש, אני חושב בהחלט שיש מקום להקל בזה. אתה צודק? בבקשה, כן? זאת אומרת, החלק הפנימי הוא חשוף, בגלל שאתה עוטף מכל עבריו בצדדים, אבל החלק הפנימי חשוף. כגון שאתה לא דוחף את השמיכה פנימה. אני חושב שיש מקום להקל בזה. הראיה, אביא לך ראיה. הרמ"א כותב במקום אחר, שאם היה להם תנור, שבתוכו דחפו את הסיר, והיה הפסק של אוויר בין התנור לסיר. ואז כדי לשמור על החום, הוא עטף את התנור במבודד. אז הוא אומר, זה מותר. למה? כי סוף סוף בתוך התנור יש הפסק של אוויר. אף על פי שמבחוץ זה נראה שאתה עוטף אותו היטב מכל עבריו. בכל זאת, לא גזרו חכמים, אלא כשאתה עושה התמנה באובייקט של, של הנידון שלנו. מה האובייקט הנידון שלנו? לא התנור. הנידון שלנו פה זה הקדרה. זה הנידון שלנו. הנידון שלנו זה לא התנור. לכן כשאתה עוטף את התנור, אין בזה איסור, כאשר יש הפסק של אוויר באמצע. בסדר? מה? כן, בדיוק. ארון של פלטה זה דבר מותר, אין בזה התמנה, כי יש הפסק של אוויר. ודאי. טוב, אני אמשיך הלאה. הנושא הבא שלנו, להניח שקית אורז בתוך החמין. נידון גדול בפוסקים של דורנו. היום יש שקיות של קוקי, שניתנות לבישול בחום. חום רך ועד 250 מעלות. רוצים עכשיו לקחת את האורז ולשים את האורז בתוך שקית של קוקי או חיטה או דברים, רוצים לבודד את זה, שמים בתוך שקית של הקוקי או מחוררים איזה שהם חורים או אפילו לא מחוררים. אם מחוררים זה יותר קל כי הכל הופך להיות חלק מהעיסה הכללית, אבל לא מחוררים, לכאורה זה נקרא התמנה. או יש כאלה בעדות אשכנז שעושים מה שקוראים קוגל שעשוי בתוך החמין, אז עוטפים את זה בנייר אלומיניום, או יש כאלה ששמים אצל התימנים, שמים את התבשיל הבצק שלהם בתוך החמין, גם עוטפים אותו, איך קוראים לזה, נו? ג'חנון, נכון? נכון? אז שמים את זה גם כן בתוך עטיפה כזו. לכאורה, זו נקראת התמנה. הרי תסכימו איתי שהשקית קוקי בעצם היא, במצב הנוכחי היא שומרת יותר על החום של האורז, אז זה נקרא התמנה. עטפתי את האורז מכל עברה. האם זה מותר או אסור? הלכה למעשה זה מותר. ולמה זה מותר? אני אגיד גם, אני אקרא לכם יחד איתכם. עיקר הטעם שזה מותר הוא סיבה אחרת. כי הסיבה שאנחנו שמים את השקית היא לא בשביל התמנה. הסיבה שאנחנו שמים את השקית היא בגלל זה שמבחינה קולינרית מאוד חשוב לי שהאורז יהיה מבודד. ולא יהיה מעורב. אני רוצה מבחינת הטעם והיופי שחשוב לי שלא יהיה תערובת כזאת של חמין מבולבל כזה, אז אני מבודד כל דבר בנפרד. אז אני שם שקית של אורז, שקית של חיטה. זו המטרה שלך. שוב,
אני עכשיו חותר למה שאתה אמרת, ככה אומרים האחרונים, מה שאלת אותי קודם, זה בגלל שאני רציתי להסביר, כי כל העניין של התמנה שחכמים אסרו, זה כאשר מטרתו של האדם זה להוסיף בחום. אם זו המטרה, אתה מוסיף בחום, מה אכפת לי? אבל לא התכוונו על זה, התכוונו על התמנה, רק כאשר אתה מתמין, וזה ניכר שזה מתמין בשביל החום בלבד. פה זה מתמין בשביל האוכל. סברה נוספת הביאו האחרונים נוספים. בעצם האורז הוא חלק מהסחמים, הוא חלק אינטגרלי מהחמים. ואין התמנה אוכל באוכל. בתוך האוכל עצמו אין התמנה, לא אין דבר כזה התמנה, כי האוכל זה בסך הכל סיר אחד גדול שיש בתוך כל מיני סוגים. שוב, אני חוזר לסברה הראשונה, אז למה שמת שעית? כדי שלא יתערבב. אבל התמנה באוכל לא אומרים. לעומת זאת מצינו בתלמוד וכן נפסק בשולחן ארוך שאסור להתמין בחמין של בחמי טבריה. מה כתוב? היו מביאים סילון של מים, נותנים את הסילון של מים, זה צינור, קוראים לזה סילון, צינור גומי, אז לא היה גומי, אז היום יש גומי, אז הם עושים אותו מחרס וממלאים אותו במים צוננים, מכניסים את הסילון בתוך אמת המים של חמי טבריה, והמים שבתוכו אטומים, חמי טבריה זה מים שאסורים בשתייה, אבל המים שבתוכו שהכנסת בתוך הסילון הם ראויים לשתייה, כך התחממו המים בערב שבת וקיבלת כוס תה בלילה. מה אוסרת את זה? אתם יודעים למה? כי זו נקראת התמנה. התמנה. מכל עבריו הסינור, הצילון הזה עטוף במים רותחים של חמי טבריה. מה ההבדל בין זה לבין פסולת של זיתים? וגם מערב שבת עשו, הרי פסולת של זיתים עשו אפילו מערב שבת. אז הלכה מפרשת בשולחן ערוך, חיים סל גמרא, שעד אסור לעשות את זה. אז רואים אנחנו שיש מושג של התמנה באוכלים, במים. אבל מה אתה משווה חמי טבריה לחמים? חמי טבריה אפשר לאכול, אפשר לשתות, זה גופרי. מי ייגע בזה? אבל חמים אוכלים. אז בעצם כשאני מכניס את האורז בתוך השקית של החמים, בעצם האורז הזה מתבטא לסקית, לסיר הכללי של החמים. והוא נידון כחלק אינטגרלי ממנו, אז אין בזה התמנה. לעומת זאת, כשאני הכנסתי סילון בתוך חמי טבריה, הדבר הזה... הוא חריג ביחס למים של חמי טבריה, בגלל שפה יש את הגופרים, פה זה לא, פה זה מים ראויים לשתייה, אזי בכזה מקרה זה נקרא התמנה, מבינים? לכן, יש התמנה כשאתה רוצה לשים אותו במים, כשאתה מבודד ביניהם, אבל כאשר אתה לא רוצה לבודד ביניהם, אתה רוצה לערב אותו, אלא מה, אתה שם את השקית רק בגלל זה שאתה רוצה שהאורז יהיה אחד אחד או בנפרד, אין בזה איסור. במאמר המוסגר, יש באמת איסור גמור לקחת בקבוק של תינוק, ולשים אותו בתוך כלי של מים חמים, כדי לחמם אותו. למה? כי זו נקראת התמנה. אבל צריכים לדעת שכל האיסור נאמר להתמין בקבוק של תינוק, כדי לחמם אותו במים חמים, זה רק במים חמים של כלי ראשון. אבל מים חמים של כלי שני, הדבר מותר. כי אין התמנה בכלי שני, זה כבר דין אחר שנלמד אותו מיד בהמשך, אבל לפני כן בואו נקרא לכם את המפרשים שמדברים על העניין של שקית של אורז. בסדר? הר צבי, רב ציפר ספרן, כותב ככה. לכאורה אין זה התמנה מפני עצמה, אלא כל הגדרה היא כאחת, ואין כאן אלא שהייה של גדרה אחת. ולא דמי לסילון של מים קרים שהניחו בטבריה. דעתם, הרי הסילון הוא התמנה בחמין. אבל בנידון דידן, הרי כל הגדרה התמנה אחת היא. ולא שייך לומר שהקופסה מתמנת בדבר שמוסיף אבן. ובאמת התבשיל לא מחמם את הקופסה. אלא כוח האש שמחמם התבשילים מחמם יחד גם את הקופסה וכל הגדרה התמנה אחת היא. הוא לא מדבר על שקית של קוקי, כי לא היה בזמנו שקית של קוקי, אבל הוא מדבר על מתכת. הוא היה לוקח סיר בתוך סיר. היו לוקחים אורז, דוחפים אותו בתוך סיר קטן, שאין לו ידיות כמובן, לוקחים את הסיר הקטן, דוחפים אותו בתוך הסיר של החמים. אז הוא אומר, הסיר בתוך סיר זה לכאורה, תפוחי אדמה שיש מסביב, מהווים אובייקט של התמנה כלפי הסיר הקטן. הוא אומר, לא, אני מתייחס לכל הסיר כמכלול. אני לא מתייחס לסיר בתוך סיר. בחמי טבריה, אני מתייחס לסיר הפנימית, שהוא מוטמן במים החמים הכלליים. בגלל שהמים הכלליים זה מים של חמי טבריה, לא רואים לשתייה. אבל לעומת זאת חמים, זה דבר שראוי לאכילה. חילוק מאוד פשוט. תראו מה כותב מנחת יצחק. מה שנוהגים נשים בערב שבת מעטפים הקוגל בנייר של אלומיניום, ומשימים אותו בתוך החמין לאכול בבוקר. אם אין בזה משום איסור התמנה, ואמרתי, בהשקפה הראשונה היה נראה, ואם הם משקיעים הקוגל לגמרי בתוך הצ'ול, אין בזה התמנה.
אבל בכולו שקוע תוך התשעות, נראה דעה והתמנה ממש. נו, אז הוא כבר מחמיר, ראיתם, פתאום המלחץ יצחק דעתו, כל הסיבל, אז בשיטתו, אתה רוצה לשים קוגל בעטוף בנייר אלומיניום, אתה חייב לוודא שהוא יבצבץ מתוך המים בחוצה. אבל אם הוא שקוע, אסור. לפי הרב פרנק זה לא כך. נמשיך עוד צד, שבט הלוי גם דעתו להחמיר, הרב אוזנר, תראו. מה שמסופק בעניין המנהג שכוחים הקוגל עם פלסטיק או אלומיניום ומכניסים לתוך החמין. ולכאורה למה שכתב התז, זה צריך להיזהר שלא לחסות הכלי לגמרי בחמין, ואם לא הוא נקרא התמנה, אם כן אחי נמי. ושוב מצדד להקל דרך הבן כך מתחמם גם אם לא מעטפים הקוגל מבחוץ ולא נעשה היתוף רק לשמור שלא ייכנסו חלקי המאכל לתוך הקוגל, הוא מתלבט, אחר כך מביא את הסברה שלנו שלמה אתה שמת נייר רק כדי שלא יתערבב האורז. בספר האור לציון כתב בלי הרחבה, תשובה, מותר לתת שקית אורז בערב שבת תוך סיר החמין ואין בזה משום התמנה. פה לא הבאתי לכם את החזון איש ומלכת שלמה, אבל כתבתי לכן פסקו להקל החזון איש, והבאתי לכם את הציטטה במקום, כל אחד יכול לעיין, יראה בפורש. החזון איש גם מדבר על כלי, לא שקית קוקי, כי לא היה בזמונה שקית קוקי, הוא מדבר שאדם לוקח כלי נטילת ידיים, מתכת, ממלא אותו בקוגל, דוחף אותו לתוך סיר גדול של חמין, והוא כולו בפנים, והוא כותב להתיר, מהסברה שהביא הרב פרנק. וגם ספר מנחת שלמה, כפי שראיתם, סימן למדה לצדקת הזין, הלכה למעשה, הדבר מותר. אין איסור התמנה, בגלל שאנחנו מתייחסים למכלול של הסיר. ביחס לסיר, אבל לעומת זאת, בקבוק של תינוק, בואו נראה מיד בקטע הבא, עניין חימום בקבוק של תינוק. כותב המשנה ברורה בסימן רנ"ח סעיף קטן ב'. כתבו האחרונים, שאסור לקח כלי ובתוכו משקה צונן, ולדחוב אותו בשבת לכלי מלא מים חמים שיתחמם בתוכו. אפילו לא יכול לבוא ליהי הצולדת, שזהו דרך התמנה, כיוון שכולו תמון בתוכו. משנה ברורה אם כן יוצא לאסור. מתי מותר לך לחמם בקבוק של תינוק? אם תקפיד שחלק מהבקבוק יבצבץ החוצה, ולא רק חלק מהבקבוק, אלא חלק מהתחולה. אם אתה עכשיו רוצה לחמם 200 סיסי עם מטרנה, אתה צריך לקבוע להקפיד ש-150 יהיה בתוך המים החמים, 50 יהיה בחוץ. כך כותב המשנה ברורה. אליהו הבא גם אומר אותם דברים. כתב התז, זה לא יפה עושים שבימות החורף לוקחים כלי ובתוכו משקה ותוכלים אותו בשבת תוך כלי מים חמים, שיפוג צינתם ואחר כך שותים המשקה, שזו דרך התמנה ממש, כיוון שכל הכלי בתוך המים, והתמנה אסורה אפילו לזמן מועט, אלא צריך להיות מגולה למעלה, עד כאן. לכן כתב בסימן שני ותחי, ולעניות דעתי, יפה עושים. הוא בא ולמד זכות על המקלים בזה. דעה הם בכלי שני, כמו שכתב הוא גופה שם. ואם כן, מקרי אינו מוסיף אבל. ובסעיף ו' מותר מבואר, ומותר להטמין בדבר שאינו מוסיף אבל כדי שתפוג צינתו. כך כותב רב זלמן בשולחן ערוך הרב, בואו נראה ואחר כך אני אסביר לכם. מותר להעמיד קיטון של מים או של שם משקים צונני בתוך כלי שני שיש בו מים חמים. ואפילו להטמינו כולו בתוכו, שמותר להטמין הצונן בדבר שאינו מוסיף אבל כמו שנתבהר סימן רנז, והחמים נקראים דבר שאינו מוסיף אבל כמו שאמרנו בסימן רנז. לסיכום. יש ראיות מפורשות בדברי מרן השולחן ערוך שאין איסור התמנה בכלי שני. איפה רואים? מרן כתב מפורש. מי שרוצה, רואה שנגמר לו הגחלים והוא רוצה להטמין, הרי לפי מרן אסור להטמין, מה יעשה? ייקח את החמין, מרן מציע לנו פתרון, כמובן הוא מאוד מחמיר אבל לשיטתו, תיקח את החמין, תעביר אותו לסיר קר חדש, כל החמין, כבר לא נשאר ממנו כלום. אבל ואז תיקח כמה סמיכות שאתה רוצה לעטוף את הכלי השני, זה מותר. מה הסברה? כי כל מה שאמרו חכמים איסור התמנה לא אמרו אלא התמנה בכלי ראשון, אבל בכלי שני לא גזרו. יש בזה היגיון, כי עצם הבא שבאתי כבר לכלי שני כבר התייאשתי ממנו, אז מה לי לבוא ולהחמיר עליי לעניין הזה של התמנה? בכל זאת נקבל את זה כאקסיומה. הגזרה של חכמים של התמנה לא נאמרה אלא בכלי ראשון ולא בכלי שני. לפי זה, פשוט הדבר שהחומרה של התז היא חומרה גדולה. לפי זה היא חומרה, יותר מדי חומרה. אפשר להקל, לחמם בקבוק של תינוק במים חמים שהוצאו זה עתה מהמי חם. למה? כשאני מערה מים חמים מהמי חם מתוך הכוס הזו, הכוס הזו נקראת כלי שני. אזי, או למשל אני ממלא כלי נטילת ידיים, ממלא אותו עד כל עבריו במים רותחים, מכלי ראשון, הכלי הזה של הנטילת ידיים נקרא כלי שני.
אפילו אם אני לוקח עכשיו את הבקבוק של התינוק ונותן אותו בפנים בתוכו, עד שלא ייראה ממנו זכר, כולו נמצא בפנים, מותר לעשות כן לכתחילה. ולמה? בגלל שאין דין התמנה בכלי שני. ומתוך זה פסק חותני הרב שליטה, שמותר להטמין בטרמוס. שאלה מפורסמת בשמירת שבת פתיחתה. הרי בעצם, מה זה טרמוס? טרמוס זה התמנה. זה כלי בתוך כלי, באמצע אוויר, שזה שומר על חום, בעצם זה פעולה של התמנה קלאסית. לכן זה שומר על חום. עכשיו, לכאורה, בואו נשאל את עצמנו. שבא אליי שכני, מבקש ממני מעט מים חמים, מביא לי טרמוס. אני ממלא לו את הטרמוס ונותן. לכאורה, למה אתם לא שואלים שבאותה שעה שאני מערה בתוך המיחם, בתוך הטרמוס, אני בעצם מערה לתוך כלי עם התמנה? למה לא נאמר שכל טרמוס נקרא התמנה? אבל התשובה היא, הטרמוס נקרא כלי שני. כי משהו בכלי שני, כן, מה שמרן השולחן ערוך אמר, שאם אדם רוצה להטמין את החמין שלו, יעביר אותו לכלי שני ואז יוכל להטמין, או כי בכלי שני לא גזרו התמנה, הוא הדין בטרמוס. אבל פי שהטרמוס הוא מאוד יעיל, הוא שומר מספר שעות רב, בכל זאת, לא גזרו חכמים דין התמנה, אלא בדין של כלי ראשון. פי זה בטרמוס מותר, לכן מותר לחמם בקבוק של מים חמים, ושל תינוק, בכלי שהפכת אותו מהמיחם. מה אסור? אם המיחם עצמו, נגיד, נגמרו המים, נשאר מעט מים, אתה רוצה לקחת את הכלי של הבקבוק של המים של התינוק, לשים אותו בתוך המיחם עצמו. זה נקרא התמנה גמורה. זה באמת אסור. כן? למה? אבל הרי אני מסכים איתך שבסברה זה בעייתי. אבל אם מרן אמר שבכלי שני לא גזרו, אז בכלי שני לא גזרו. זה כלי שני, המציאות היא שזה כלי שני. בוא נשאל שאלה. אם היה לי עכשיו תערובת של בשר בחלב בתוך הטרמוס הזה, אוסר? תשובה היא לא. זה דין, זה לפי הגדרות של... אז זה נכון שמבחינת היגיון, טרמוס הוא הרבה יותר שומר על חום מאשר סמיכות על הפלטה. אתה צודק. וזה אסור וזה מותר. ובכל זאת, בוא נלך אחרי האקסיומה. אתה יודע, בגזרות של חכמים, אין לנו אלה מה שגזרו. ברגע שחכמים אמרו, כלי שני מותר, אז מותר. טוב, נסתפק בזה. רק רציתי לומר הלכה חשובה, בזה אני הבאתי לכם את הדבר הזה, בשביל ששאלו אותי את השאלה הזו מספר פעמים פה. כתבתי לכם, אסור לחמם תבשיל יבש בשבת בתנור שהופעל מבעוד יום. כלומר, יש כאלה שיש להם תנור מיוחד למצב שבת. תנורים ישראלים, יש להם מצב שבת. תנורים חוץ לארץ אין, תנורים מהארץ יש, ואז כאילו זה מצב של פלטה, שאין לו תרמוסטט, והוא שומר על טמפרטורה יציבה בלי לעלות ולרדת. צריך לדעת שאם התנור הופך להיות פלטה, זה הרבה יותר חמור מאשר פלטה מבחינות מסוימות. אין שום היתר לחמם בתוך התנור הזה אפילו דברים יבשים. כמו למשל, אני רוצה לחמם פיתה, אסור לי להכניס פנימה לתוך התנור. מאידך. לשים על גבי פלטה את הפיתה מותר לי, אפילו שהיא נעשית כמו כאחים, היא נעשית כמו צנימים, אין בזה בעיה. אבל בתוך תנור אסור. בואו נראו מה כותב מרן, ואני אביא לכם את המקור הזה. קירה שהיא גרופה וכתומה, ונתה לה קירה מעליה, אפילו בשבת, מותר להחזירה כל הזמן שהיא רותחת. ועודה בידו, ולא היא ניחה על גבי קרקע, זו ההגעה של הרמה, ודעתו להחזירה. אבל מוסיף מרן ואומר, ודווקא על גבה, אבל לתוכה אסור. מה זה קירה? יש קירה, יש גבה, קירה זה כמין סיר, קירה זה כמו סיר, רק סיר שהוא מבשל. בתחתית של הסיר היו נותנים גחלים, והיה אפשר לבשל בשתי דרכים. או לשים חצובה על שפתה של הקירה, ולשים על גביה את הקדרה, כמו שיש פתיליית נפט המפורסמת, או לדחוף פנימה את הסיר. אז הוא מתחמם מאוד. אומר לנו מרן, בשום פנים ואופן אסור לדחוף פנימה את הסיר בשבת, אפילו כאשר הקירה גרופה וכתומה. והסביר הבית יוסף למה, בגלל שבתוכה מחזיק המבשל. כל מי שרואה, אפילו שהגחלים גרופות וכתומות, הכל. אבל כשאתה מכניס פנימה, יש בזה איסור מחזיק המבשל. תראו מה כותב, על זה המשנה ברורה, אבל לתוכה אסור, מכיוון שהוא מעמיד לתוכה כדרך שמבשלים בתמיד, נראה כמבשל. לפי זה, אף על פי שאנחנו יש לנו תנור מיוחד לשבת, עם כפתור מיוחד לשבת ואין לו תרמוסטט, פתרנו את הבעיה של, נגיד שפתרנו את הבעיה של להיחטא בגחלים,
שאין אפשרות לשנות את הסטנדרט שלו, נגיד. אבל יש איסור אחר, זה בדיוק דומה לגרופה וכתומה, אבל גם קירה שהיא גרופה וכתומה, מרן אמר, בתוכה אסור. עכשיו, אין לך בתוכה גדול מלהכניס לתוך התנור. לכן, אמרו לי שהגיסי הרב יצחק בספרו על קוד יוסף התיר, ועשה ספק ספקה, נכון? ואני חולק עליו, אבל שמעתי שלאחרונה, הוא אמר ברבים דברים אחרים, כמדומני שבמהדורה החדשה הוא כבר חזר בו, וכתב, אני לא אומר את זה בוודאות, אבל כך שמעתי, שהוא אומר כמו שאני אומר, אבל אני דעתי ברורה בזה. הרב, חותמי הרב לא דיבר בשאלה הזו, אבל אני יודע ש... בסדר, תדעו, עד רמה, מי שיש לו מה להוסיף ולעיין, תראה, אבל לי ברור, אני אומר את זה בכל השיעורים, שהדבר הזה אסור. למשל, ארונות חימום, למה מותר? כי ארון חימום זה בכלל לא תנור, זה דבר שאין דרכו לבשל בשבת, ביום חול, אי אפשר לחמם בזה, אבל תנור, דרכו לחיים לבשל עליו ביום חול. אז כשאתה מכניס פנימה, יראה אותך מהארץ, יגיד, אני מבשל בשבת, זה נקרא גזירת נחזיק המבשל, לכן אסרו. לכן נראה פשוט שלתוכו אסור, על גבה מותר, ולכן על גבי פלטה הכל מותר.